הטלפון הסלולרי, אין, איך ילד או נער יכול ללמוד בכיתה כשהמכשיר הזה לידו? איך אפשר ללמד? יעל עודם כתבתנו לענייני חינוך, עם נתונים שמדברים בדיוק על הבעיה הזו, ועל הפעם מהצד של המורים. נכון דני, אז לאט לאט אנחנו מתחילים להבין את השפעות הסלולר על החיים שלנו וגם על מה שקורה בבתי הספר. מסקר מיוחד שערכה הסתדרות המורים בבתי הספר היסודיים עולה, 74% מהמורים אומרים שהטלפון מפריע בצורה קשה לקשב של התלמידים. 53% מהמורים אומרים שהטלפון משפיע לרעה על איכות השיעור. רק 16% אומרים שהוא משפיע לטובה. 64% אומרים שבעיות משמעת בכיתה נובעות מעצם השימוש בסמארטפון. 63% מהמורים מודים שנאלצו להתערב בקבוצות וואטסאפ של הכיתה בשל בריונות ברשת. 58% מהמורים נתקלו בחרם בכיתה, חרם שנוצר בעקבות שיח בקבוצות הוואטסאפ. יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים, ביקשה לבחון את דעתם של המורים הוותיקים יותר. הם נשאלו אם הם מבחינים אצל התלמידים בשינוי שנובע מהשימוש בטלפונים. 78% הודו שיש ירידה בכישורים החברתיים, ולבסוף 75% מהמורים היו רוצים שמשרד החינוך יקבע מדיניות ברורה בנושא אי הכנסת טלפונים לכיתה. רק עוד מילה אחת לסיום. לפני כמה חודשים סיקרנו כאן יוזמה של שתי אמהות בשם תנו לגדול על שקט, שמעודדת הורים לרכוש באופן קבוצתי טלפונים טיפשים ולדחות את הסמארטפונים. היום אפשר לומר שב-200 בתי הספר הדבר הזה קורה והורים קונים טלפונים כאלה. אז דני, בזמן שמשרד החינוך מתמהמה, השינוי צומח מהשטח. יעל, תודה רבה לך. בדואר ישראל פחות אוהבים לדבר על התקלות בהעברת חבילות, אבל בכל מה שקשור לכמויות, דואר ישראל הוא עדיין צינור החמצן העיקרי, והישראלים